ראיתם פעם בן של אדמו"ר? פשטבח שמו לעד. אני אמרתי, יואלה, כזה מתאים לי להיוולד בן של אדמו"ר. נולד, חצר הקדושה, מטפלים בו בקדושה ובטהרה. הוא נכנס עכשיו לכיתה, בבית הספר, בתלמוד תורה, הוא הבן של האדמו"ר. נראה לך הרב ייתן לו צ'פחה? ייתן לו צ'פחה, הוא לא יקום בלילה, יחסלו אותו עליו, ישתבח שמו לעד. מה זה, אתה נוגע בבן של האדמו"ר? הכל יפה, זקן פאות, אבל אל תתעסק בילד של האדמו"ר. גודל, מתחתן, מי מחתנים איתו? בוחרים איזה בחורה ישתבח שמו לעד, כלילת המעלות, שופרה דשו. זה הולך להיות האדמו"ר הבא? בטח, איזה חיים? תראה איזה גן עדן. דירה, הוא מתחתן, ישתבח שמו לעד, זוגי זזוך, תלזין, דלזכת. דלזיך, תלזוך, תלגבעה, איפה אתה רוצה לשם? אתה אוהב גבעות, אתה אוהב ים, מה זה גישן, דלזוך, האדמו"ר רק מצביע. זדוסידוס? כל החסידים מיד הולכים אליו, בעל הבית, כמה אתה רוצה, כך, הבן של האדמו"ר הצדיק. ואני מעריך אותם על זה, תדעו לכם, הם מכבדים תורה, הם אוהבים תורה. הצדיק הזה יש לו בחירה חופשית, נכון? יש לו, בטח. מה יש לו בחירה חופשית? אתה יודע, אני יכול שני קוגלים, שלוש קוגלים, או לאכול שניים. כאילו, להיות גדול או קטן, טוב, אז אתה יכול לאכול את הצ'ולנט, להרביץ את צלחת קטנטנה, חמודה, ולהרביץ את הצלחת הגדולה עם שערה, עם שתבח שמו לחצי מדינה. זה הבחירה החופשית שלו. נשים, מה זה נשים? הוא בכלל לא ראה בחיים שלו נשים. אין, לא מכניסים לאזור נשים בכלל. גם העוזרים, גם הבייביסיטר זה גבר, עם זקן, הוא אומר. אין נשים באזור בכלל, הוא לא יודע מה זה אישה, עד שהוא לא מתחדל, הוא אומר, מוסידוס, מי זאת בכלל? לא, לא יודע מה זה. אומר לכם, ילד של אדמו, לא רואה ברדיוס, אין כלום, שום דבר, השתבח שמו לעד. אז מה, הבחירה החופשית שלו ושלי, אותו דבר? איפה הוא גדל, איפה אני גדלתי?